יקום נורא נרחב, יש המון נושאים, אנחנו גם בהונות ריאליות אהבנו את התחום המאתגר הזה, גם ידענו שזה יפתח לנו המון תחומים בעתיד, וזה מעניין בסופו של דבר. לגמרי. בחרתי משהו מוחשי, שזה הנדסה מכנית. האמת שזה היה התואר היחידי בהנדסה, שהיה לו תוכנית עם תואר כפול במדעי כדור הארץ ומדעי פלנטריים, ואני מאוד מאוד אוהבת חלל, אז חיפשתי כל דרך שאני יכולה להתקרב בתחום החלל. אני אוהב להבין את הפיזיקה שמאחורי הדברים, ואז ללכת וליישם אותה במערכות ופרויקטים שונים. אז קודם כל, תמיד אהבתי מתמטיקה ופיזיקה, וחיפשתי ללמוד מקצוע שיוכל לשלב את האהבה הזאת גם למתמטיקה וגם לפיזיקה, ואין ספק שהנדסת מכונות נותנת לזה את המענה. האמת שחיפשתי פשוט תואר שייתן לי איזושהי הבנה על איך העולם עובד. זאת אומרת, למה דלת מסתובבת סביב הציר של עצמה, או איך רכב נוסע ומגיב עם הרוח, מה קורה לשולחן כשאני מפעילה עליו מאמץ לאורך זמן, או איך עובדים קלידים במקלדת. בסוף, רציתי להבין איך העולם שבחוץ מתנהג, את הפיזיקה, המתמטיקה והפרקטיקה שמאחורי זה. כן, הנדסה מאוד מאוד מולטי-דיסציפלינרית, אפשר למצוא אותה בכל מקום, כל מקום שיש מוצר, יש הנדסה מכנית. חלוטין, אומנם התואר היה מאתגר אפילו מאוד, אבל למדנו המון דברים מעניינים, לגמרי אפשר למצוא חברים לחיים וללמוד ביחד. בעיניי התואר הכי טוב שאפשר היה לבקש, אני ממש ממש מרוצה מזה. כן, הלימודים בהנדסה מכנית היו מאוד פרקטיים, ואני משתמש בדברים שלמדתי בתואר יום-יום בעבודה שלי. הייתי להמון תחומים שלא יכולתי לחלום עליהם, ובנוסף לזה, היה לי את הזכות להצטרף ל-7 פלוס פרויקטים מולטי-דיסציפלינריים ששילבו גם הנדסה מכנית, בקרה, אלקטרוניקה, סופטוור והכל, וזה בזכות הבחירה שלי להצטרף לתוכנית הזאת. לחלוטין. האמת שעברתי לתואר במכונות אחרי שלמדתי שנתיים פיזיקה, ואני זוכרת שבקורס בסטטיקה בשנה ראשונה בסמסטר ב' ישבתי ואמרתי לחברה שהכרתי אז שאני ממש שמחה שעברתי תואר. זאת אומרת, חיכיתי לשלב את האהבה שלי לתיאוריה עם הפרקטיקה של היום יום. יש קורסים ויש קורסים. בסופו של דבר אני חושבת שאם משקיעים מספיק, יושבים שוברים את הראש, מתייעצים עם חברים ועם מרצים ומתרגלים, אפשר לעבור את הקורסים וגם בציונים טובים. ובסוף חשוב לזכור שאנחנו תמיד עושים הכי טוב שאנחנו יכולים בסיטואציה הזו, ולומדים כמה שאפשר. יש דברים יותר קלים ויש דברים יותר קשים. אני חושבת שהדבר שיותר מקשה זה באמת קצת האומץ, שתפעים יש המון קורסים, אבל בסך הכל לא היה פה משהו שלא יכולתי להתמודד איתו. היו כמה חברים בתואר, וגם אני עם ילדים ועבודה במקביל, אז אם אנחנו עשינו את זה, כל אחד יכול. הלימודים לא הולכים להיות קלים, ואם זה היה קל אז כולם היו מהנדסים, לא סתם זה יוקרתי, לא סתם יש לזה את היוקרה והשם, והמוח שלכם הולך להיות בסוג של חדר כושר, ואתם באמת הולכים ליהנות מהתהליך הזה, גם אם אתם לא יודעים ללמוד עכשיו, אתם תלמדו איך ללמוד בהמשך. אני, היה לי מאוד קשה בהתחלה, מה שקרה זה למדתי איך ללמוד ומה התאים לי הכי טוב, בזכות זה הצלחתי לעלות את הממוצע שלי ממש גבוה וגם כן להצטרף לתואר ישיר להנדסת מערכות אחרי זה. האנשים, שזה הפרופסורים, אליזה במזכירות, דני ברקו ובמיוחד כל הסטודנטים בתואר ובשנים השונות גם כן. המון דברים כיפים, החל מקורסי בחירה שאנחנו בוחרים מה מעניין אותנו ולומדים אותם, כמו שברד ציינה מקודם. וחלה בהיילייט של התואר מבחינתי, שזה הפרויקט גמר, שאפשר להגיע עם כל רעיון ולראות אותו הופך למציאות, לבנות אב טיפוס ולראות את הרעיון שלך קם לחיים. פרויקט הגמר ההנדסי שלנו, אני חושב שהיום יש בפקולטה רמה מאוד גבוהה של פרויקטי גמר, שמבצעים בהם תכן מכני אמיתי, וזה מקפצה ממש טובה לעבודה בהמשך. חברים שיצאו לי מהתואר, כל כך כיף כאילו להיות חבר'ה ו... להכיר ולהמשיך כל השנים ביחד, וגם אחרי זה, אחרי התואר ממשיכים. אהבתי בעיקר את האנשים ואנליזה נומרית. אני לא יודע למה. כך יצא.
היו קורסים בעיקר בשנים המתקדמות יותר שהם נורא מעניינים. בעיקר להיפתח לעולמות חדשים בתחום. חלוטין כן, בגלל שזה תואר כל כך נרחב עם המון תחומים, אפשר למצוא עבודה כמעט בכל מקום, כן, ויש גם בהייטק וגם בתחום המדיקל. וחד משמעית יש ביקוש למהנדסים מכניים. אני חושבת שיש גם ביקוש לאנשים שלומדים מולטי דיסציפלינות, מבינים את הקשר בין המון המון תחומים, אז חד משמעית יש לזה ביקוש. היום יש מהפכה חדשה בכל העולם של הצ'יפים והמעבחון של הצ'יפים, ושם צריכים המון מהנדסים מכניים, אז עולה להיות ביקוש ענק במהנדסים מכניים בתחום הזה. בנוסף, ברובוטיקה יש יותר ויותר מהנדסים מכניים, ויותר ויותר חברות ברובוטיקה שרוצים מהנדסים מכניים, במיוחד בעולם הבקרה. והיום אני שמעתי שהממשלה רוצה לייצר כמעט את כל התעשייה הביטחונית שלנו בארץ, אז הולך להיות ביקוש מטורף של מהנדסים מכניים בעשר שנים הקרובות. אני לא מכיר מישהו מהתואר שהוא כרגע בלי משרה, אפילו ב... מצב הלא פשוט של השווקים. יש הרבה ביקוש למהנדסי טכן מכני, גם בהייטק, גם בדיפנס ואירוספייס, גם אנרגיה, מדיקל, וגם בתעשיית החלל. היום מנהלת משימות חלל, בעיקר מתעסקת עם לשלוח ניסויים ישראלים לתחנת החלל הבינלאומית. היום אני עובד כמתכנן מכני בחברה שנקראת וסט, שבונה תחנות חלל מאוישות. אנחנו שואפים להיות החברה הראשונה בעולם שמשגרת תחנת חלל פרטית. אני עובדת בחברת סטארט-אפ בתחום המנועים החשמליים לרכב. התחלתי כמשרת סטודנט ועכשיו אני עובדת כאן במשרה מלאה. בקרוב נראה וטיפוס שלנו מותקנים באופנועים. אז אני עובדת בתחום המדיקל, אנחנו בעצם מפתחים מסתמי לב מכניים. זה נורא דומה למה שעשיתי בפרויקט גמר שלי. היום אני עובד בחברה שנקראת אסטרוסקל, זאת חברת חלל שבגדול עושה לוויינים רובוטים. מאוד מאוד כיף, עובד עם כל הדיסציפלינות, גם עם אלקטרוניקה, גם עם מכניקה וגם עם תכנות. לאחרונה התפטרתי כדי ללמוד תואר שני בהנדסת סביבה. אז אני כאן באוניברסיטה, אם תגיעו, אתם מוזמנים לשאול אותי מה שאתם רוצים, אני כאן בשבילכם. אני עובד בחברה שאני עושה פרויקטים בתחום של לחץ גבוה לכל החברות הביטחוניות, אם זה תעשייה אווירית, אלביט, רפאל וכדומה. תכן מכני בעיקר. אז היום אני בעצם עובדת במעבדת רובוטיקה באוניברסיטה, תחת פרופסור אבישי סינטוב, ואני כבר שנה וחצי מתנדבת בעמותת מהנדסים ללא גבולות, בצוות מחקר ופיתוח של מערכות לאגירת הפילטור מי גשמים. זאת אומרת שאני משלבת גם את האהבה שלי לתכן ולקוד בתוך המעבדה, אבל גם את האהבה שלי לזרימה ולמעבר חום בעמותה של מהנדסים ללא גבולות.